perfecto. Lávatelo, Roberto. Eli, lávatelo, Roberto. עכשיו רק לא, אני רוצה לשאול אותך
כאן אקווריום בלי דגים. הוא הולך להביא את האקווריום הזה אל בין רוחות הקבל. מים הם מבודדים, פלואוריד היא מבודדת, אוקיי? זה חומר מבודד לחלוטין, הוא לא יאפשר מעבר של מטען. למרות זאת, אני כבר אומר לכם, נראה שינוי בקריאה של האלקטרוסקופ. למישהו יש רעיון, ועכשיו השינוי יהיה בהתאם אם הקיבול של הקבל יעלה או ירד, כי אני אראה שהוא ישתנה. למישהו יש רעיון, אני לא נורא, איזה מטען שהוא. אבל למה חתוך זה להצליח? מה אני אצלם את זה? זה פדגוגי, זה אחר זה לא נעים. למי שיש רעיון מה יקרה לכיבוי של הקבל שנכניס את המים? תזכיר לי שם שוב? כן, אני אענה. הקיבול יגדל? הקיבול יגדל, אוקיי. ולמה זה לפי דעתך? כי אפסילון אפס ישתנה לגבוע דלק. אוקיי, אתה הולך להשתמש עכשיו בחומר שעוד לא למדנו. תתקיע קצת אינטואיציה. זה מאינטואיציה. אוקיי. טוב, תמשיך. כן. אז הקבוע משתנה, אז השדה החשמלי משתנה, אז... אז מה יקרה השדה החשמלי? הוא יקטן או יגדל? השדה החשמלי יקטן, והקיבול יגדל או יקטן? קיבול יגדל. ואז מה תהיה הקריאה על האלקטרוסקופ? אם הקיבול אמרנו שגדל, אז... עכשיו מים זה משהו שיש את התכונה שתכף נלמד על האנשים עכשיו בצורה מאוד מאוד חזקה יחסית ל... מה זאת אומרת? עוד פעם, מים? מים זה חומר עם התכונה שנדבר עליה, השינוי של האפסילון שנדבר עליו עליהם שמאוד מאוד חזקה, יש לך גם פלסטיק, לא? זה מים משתקים? זה, אני לא בהכרח, מים משתקים? לא. אבל אמרנו מראש שכאן אין הולכה, זאת אומרת, כשהמים לא מתוקים, מה שבעיקר משתנה זה שמוקים בעצם כמו לפני. אבל כאן כדי שיש לנו זכוכית מסביב, וגם אם זה היה אלקטרוליט אפילו, מה אנחנו מניחים, עם הרבה מאוד איונים, ועדיין האפקט הוא, אוקיי, עכשיו פלסטיק. כן, עכשיו שימו לב, פלסטיק, הייתם חושבים מולקולות על מאוד ארוכות, מסובכות, יקרה משהו יותר מדהים, אבל... אומרים, האפקט של המים הוא אפקט הרבה יותר גדול. למרות שכאן יש המים יותר רבים גם את זה, אבל גם את הקבל היה יותר רבים. קיצור, גמר לי מה זה לעשות? כן, עכשיו לפיצוצים. בואי נחכה לתקופה, לא? שאני אין לי כבר קופת את מה שאני רוצה. ההדגמה השנייה, יש כאן קופסה שמבחינתנו עכשיו היא קבל שרירותי, קבל סטנדרטי, קבל עכשיו שהוא מייצג, כן? אז זאת המילה של פרקים שלנו, מייצג. היא קבל מייצר, פה יש מחולל מתח שיכול להגיע, אני רואה ל-1500 וולט, אני לא יודע כמה אלי הולך לטעון אותו. מה? הוא ישים רק אחד, לא 1.5. שילמנו ל-1.5. אוקיי. ואז יש כאן שני מגעים שאפשר לפרוק את הקבל דרכם. בתור התחלת לפרוק את הקבל, לפני שאתה מפעיל. טוב, קודם כל תפרוק, שהם ידעו שהקבל פרוק. אוקיי, ראיתם? פשוט פרוק, לא קורה כלום. אבל עכשיו, הוא טוען אותו. אין לי שקפה מגן, לא יודע, פעם אתה ראיתם? חזרתם את המשקפה מגן. אוקיי, ועכשיו הוא יקרב אותם. עכשיו העניין, ברור שאם הוא ייגע בהם אחד בשני, הקבל יתקרב. העניין הוא מה יקרה רגע לפני שהוא ייגע בהם. יש איזשהו מתח אחיד ביניהם, הפרש פתחים, זאת אומרת, הפרש פוטנציאלי, סליחה, מתח, הפרש פוטנציאלי קבוע ביניהם של הקבל, לחוטים הם דקים, אין להם קיבול, אז הם מניחים שהמטען אליהם הוא אפסי, אבל כשמקרבים אותם, מה קורה לשדה ביניהם? השדה גדל, כי השדה בקירוב הוא כמו הפרש הפוטנציאלים חלקי המרחק, נכון? היה לנו את זה בשיעור שעבר שדיברנו על קבל לוחות. אז השדה, ככל שהלוחות, אם הם באותו פוטנציאל יותר קרובים, זה אומר שהגרדיאנט שלהם יותר גדול. מה שאומר שהשדה יותר גדול. השדה יגדל ויגדל ויגדל, עד שהשדה יהיה מספיק חזק לקרוע נושאי מטען מתוך האטומים הניטרליים.
איך קוראים לתופעה הזאת כשהשדה החשמלי קורא נושא מטען מתוך אטומים ניטרלי? ניצוץ? זה פריקה, התפרקות. ניצוץ זה התוצאה. התפרקות. זה גם מה שקורה בדלקים, שם העננים וכדור הארץ הם גם משמשים ללוחות הגבל, משמשים ללוחות הגבל, כלוחות הגבל ושוט. אתה מחבק כל פעם אותו? אתה משאיר אותו? כן? ו... עכשיו, מה זה הפיצוץ הזה? מה הוא מכיל? הוא מכיל כל מיני רכיבים של עבודה שאני אעשה כדי ליצור אותו. אחד, ראיתם פה אור, אור אנחנו נדבר עליו, זה אנרגיה שמתקדמת במרחב. היה רעש, גלי קול, ואז המולקולות של האוויר הגיעו לאוזניים שלכם, גם אנרגיה. היה שם זרם חשמלי שקרה אלקטרונים מתוך עוד ועוד ועוד אטומים. זאת גם עבודה להוציא אלקטרון מתוך הפוטנציאל של הגרעין שהוא חיובי. כל העבודה הזאת, מי עשה את העבודה הזאת? המכשיר לעצירת אלקטרוסטטית. AKA, קבל. מה שנקרא קבל. האמת היא הרגע, שרי עלי כפות. זה הנושא של השיעור הזה. זה הנושא של השיעור הזה. אוקיי, רגע. זה קשור לגמרי, לא בעבודה כמלכימי, כימי מדברת על השרים, אלא במבנה המולקולרי. בקונפיגורציות של המולקולות שלהם. זה כרגע אני ממש מדבר על זה. וקוראים לך, שלחתי, אלון? זה לא נכון, אתם אמרנו את זה. אני אסתדר את השעה. תראים את זה לא נכון. כן, לא. הוא לא נגע, קרה רגע לפני שהוא נגע. השדה גדל, שהיה בערך... אלי, כמה זה פרץ? סנטימטר בערך? בערך סנטימטר פרץ? לא. אפילו חצי? יש טבלאות באינטרנט של אוויר, אם נחות כך וכך ולחץ כך וכך, בעצם יש לך נפרץ כך. כמה וולטמטר שזה למעשה יחידה של שדה, אוקיי? איזה מתח על איזה מרחק. אז כאן היה קילו וולט, אז תוכל להוציא פשוט מטבלה, תיקח לך פטרופרמי, אחוזי לחות את חיבור 50 נניח, אני לא יודע בדיוק מה אחוזי לחות היום. מה? זה מצב חיובי. ירושלים ביום חביר, אז האחוזי לחות יותר בריאות, לא מרגישה את זה, כתורים. זה לא יבש לנו, אז שנושאים להם, אבל זה משפיע כמובן על מתח, על שדה הפריצה. טוב, אלי, אני יכול להתחיל? כן. יאללה. כמו שהבטחתי, אני מעדיף את התוצאה של סוף שיעור שעבר, מסביר אותה יותר ומתגנק משם לנושא החדש. מה שהיה לנו... מבטיח לכם שהחומר של היום לא יהיה טריוויאלי. כדאי שיהיה שפיך. יהיה קל לעקוב. זאת הבטחה. היה לנו התפלגות מטען שרירותית בשיעור שעבר, וקיבלנו שהפוטנציאל שלה בכל מקום במרחב היה נתון על ידי שורה של אינטגרלים. אני אכתוב את הראשון נראה כך, K חלקי R. אינטגרל, רוב, לאביוס, על הקורדינטות סתר. הדבר השני נראה K חלקי R בריבוע, אינטגרל על R סתר, קוסינוס תטא, את הציור אני לא מצטער שוב, אני חסר לו שמתקן בשיעור שעבר. בקורדינטות, רוב הקורדינטות R סתר, D בשלישית R סתר, והדבר הבא שכתבנו היה K חלקי R בשלישית, יש יותר מדי דיבורים, יותר מדי. עוד לא אמרתי משהו כל כך מסובך שצריך להסביר אחד לשני. ארבע ריבוע, וכאן היה איבר שתלוי בטטא שנראה כמו שלושה, קוסינוס בריבוע טטא פחות אחד חלקי שתיים. צפיפות וארתג בי בשלישית. ארתג ועוד היו עוד איברים. הראיתי לכם בשביל שעבר איך לכתוב את האיברים הבאים. ראינו שהאיבר הראשון הוא K
Q total חלקי R. ראינו שהאיבר השני ניתן לכתיבה כמו K וקטור בשם P דוט R כיוון חלקי R בריבוע, כאשר את הוקטור P הגדרנו בתור האינטגרל R תג רו R תג בינוס שלישית R תג, ושאר האיברים אני לא אקיף אותו שוב כי לא פיתחתי אותו יותר. מה עשינו פה? לקחנו התפלגות מטען שרירותית, היא תיצור לנו פוטנציאל, וכמובן שדה שהוא מינוס הגרדיאנט שלו שרירותיים. אין שום בעיה עם זה, ברור. אבל אנחנו עכשיו רוצים, תחת ההנחה ש-R, הגודל של R, גדול גדול מ-R tag, זאת אומרת, מכל R tag שהוא רלוונטי לאינטגרציה. מי הם R tagים שרלוונטיים לאינטגרציה? המקומות שבהם יש מטען משמעותי. עדיין יכול להיות שהמטען ידעך עד האינסוף. תגידו לי, יש גם מטען באינסוף, אבל אני חושב שהוא ידעך מספיק מהר. בגלל זה אני אומר, האזור המשמעותי של המטען, האזור שבו המטען ממוקם, זה עדיין יכול להיות אזור סופי גם אם R דורך בצורה אקספוננציאלית נניח, אם R דורך בצורה אקספוננציאלית לאינסוף. זה לא סופר, זה עדיין, זה דעיכה מספיק מהירה, העסק הזה גם סופר. אבל כל עוד אנחנו מספיק רחוקים מהמקום שבו ממוקם רוב מטען, או כל המטען, הקירוב הזה הוא קירוב טוב, ולמעשה, גם אם לא נהיה מספיק רחוקים, כל מה שזה יגיד זה שנצטרך לקחת עוד ועוד ועוד איברים. נכון? כל עוד R לא יהיה קטן מ-R tag. כל עוד R לא יהיה קטן מ-R tag, זה רק יגיד שאנחנו צריכים לקחת עוד ועוד איברים בפיתוח הזה. אבל מה שמעניין פה זה המשמעות של האיברים האלה. וזה פשוט המשמעות שאומרת לנו איך ניתן לכתוב כל פוטנציאל חשמלי של התפלגות מטען ממוקמת. והוא, את השלב הראשון שלו, כבר דיברנו עליו כמה פעמים. מספיק רחוק ממה שלא יהיה, המטען נראה נקודתי, סך הכל מטען. עכשיו רגע, זה לא אומר שכל התפלגות מטען יהיה את האיבר הזה. יהיו התפלגויות שבהן האינטגרל הזה יתאפס. מה המשמעות שהאינטגרל הזה יתאפס? יש שם המטען, אבל סך המטען כולו הוא אפס. זאת אומרת, יש שם מטענים חיוביים ושליליים סך הכל באותה כמות. אז עדיין זה התפלגות חוקית. זאת התפלגות שהאיבר הזה יתאפס בה. האיבר הבא בפיתוח יכול להיות שהוא קיים כשזה גם קיים, ויכול להיות שהוא קיים כשזה לא קיים. מה שלא יהיה, הוא נכתב בצורה הזאת, אבל פי הזה, אנחנו שמים לב, כבר הופיע, האיבר בצורה כזאת עם פי כזה כבר הופיע לנו. רק שאז זה היה פשוט דיפול. שני מטענים חיוביים ושליליים עם אותו סימן במרחק V וקטור, ואז P וקטור היה Q D וקטור, ככה הגדרנו אותו. זה מקרה שקראנו לו דיפול, לכן הוקטור P אנחנו קוראים וקטור הדיפול, הוא יוצר שדה חשמלי בדיוק כמו של הדיפול הזה של שתי הנקודות, ומהר כזה במילים, כי אני לא רוצה לחשב את האינטגרל, מאחר ואתם לא מכירים פונקציה דלתא, זה מה שבאמת צריך לעשות כדי לחשב את האינטגרל הזה. אפשר לראות שהאינטגרל הזה מתכנס לתוצאה הזאת של מטענים נקודתיים. אני אגיד את זה שוב, פשוט תיקחו שני מטענים, תשימו את ראשית הצירים, זה לא באמת לא משנה איפה שתשימו, אפשר להראות את זה. תשימו את ראשית הצירים במינוס, אז תקבלו כאן המרחק 0 כפול המטען שנמצא שם, יהיה סכום של שני המטענים. זה יתרום 0 לדיפול, ואז D מראשית הצירים כפול המטען Q פלוס. ותקבלו פה פשוט את DQ. באינטגרל הזה. פורמליסט, מתמטית חייבים בשביל זה פונקציה דלתא, כדי להראות, כדי להסביר, כדי להבין יותר מה זה פונקציה דלתא, אני לא עושה את זה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו רואים שהאיבר בסדר הבא, הוא יהיה איבר יותר קטן, הוא דורך יותר מהר לאפס, כי הוא הולך כמו 1 חלקי 4 ריבוע, הוא איבר שנראה כמו דיפול. אבל מה שיפה כאן זה א', שמקבלים את שני האיברים האלה ביחד, והדבר הבא זה שאנחנו גם רואים איך יש לנו עכשיו מתכון לכל האיברים בטור. לאיבר הבא, אנחנו נקרא קוואדרופול. קוואדרופול. האיבר של הדיפול, אמרנו, יכול להיות קיים עם ובלי קשר לאיבר הראשון, אבל הוא יהיה משמעותי כאשר יהיה סך הכל המטען אפס. אותו דבר לגבי הקוואדרופול. הקוואדרופול יכול להיות קיים עם ובלי קשר לכל האיברים הקודמים. אבל מתי הוא יהיה האיבר המוביל, האיבר החשוב, כאשר שני הקודמים יתאפסו?
אז קודם כל צריך התפלגות מטען, שסך הכל המטען שלו הוא אפס, זה מאפס את זה. אבל גם צריך התפלגות מטען שרחוק מאוד, סך הכל, המטען הדיפולי שלה, נקרא לו לרגע, גם יתאפס. אז הנה דוגמה פשוטה. בהנחה של חץ, זה מטען חיובי ושלילי, שלילי בזנב של החץ וחיובי בראש, קחו את התפלגות המטען הזאת שבנויה מארבעה מטענים. אוקיי? שלילי חיובי, שלילי חיובי. מרחוק מאוד, אנחנו לא רואים את המרחק ביניהם. ולכן, א', כל המטענים מתחברים לאפס, וגם שני הדיפולים, שהם עכשיו וקטורים, תשימו לב, גם מתחברים לאפס. מרחוק מאוד. אז גם האיבר הזה יתאפס. ואפשר שוב להוכיח את זה. תבחרו ראשים תפירים איפה שאתם רוצים, ותוכלו להוכיח שזה אפס. אבל האיבר הזה לא יתאפס. אפשר להראות את זה. לפעמים עובדים את זה בתרגיל, אמרתי. זה האיבר הכי פשוט, זה הדרך הכי פשוטה לייצא. אבל כמובן שיכול להיות רכיב כזה בכל התפלגות אקראית, לא אקראית, שרירותית ורציפה, גם יכולה לתת לנו כזה איבר. האיבר הבא, עכשיו, האיבר של הקוואדרופול, אתם רואים, דורך ממרחק של קיים בשלישית. הוא יותר קטן מהאיברים הקודמים, זה פשוט פיתוח לאיזשהו טור. האיבר הבא, שאותו לא כתבתי, אבל גם לפעמים אנחנו נותנים לכם לכתוב אותו, זה פשוט בטור שעשינו ברבע השעה האחרונה, זה לכתוב את האיברים שתלויים כמו 1 חלקי R ברביעית. נקרא לו אוקטפול. אחר כך יהיה הקסדקפול. 16. והשמות הולכים בהפעלות של 2, הצדקות הולכות הולכים ב-1-1. זה פשוט נראה למה, כי קוואדרופול, תסתכלו למה, אתם יכולים לראות מיד. קוואדרופול, כדי, המינימום שכדי לציין אותו צריך 4 מטענים, אתם רואים? אז פול זה קוטב, אז מטען נקודתי הוא קוטב, דיפול, שני כתבים, קוואדרופול, 4 כתבים, זה הלוגיקה של השמות. זה המינימום שצריך. עכשיו תשאלו אותי, אוקיי, מה יקרה אם אני אקח 3 מטענים? אז כאן כבר נגיד, יכול להיות הרבה אופציות. אבל נגיד, לא, אם אנחנו רוצים שהמטען הכולל יהיה 0, נניח כדי שיהיה לנו משהו מעניין, אנחנו קודם כל רוצים לאפס אותו, אז צריך שסכום המטענים יהיה 0, אז נגיד ניקח 2, מינוס 1, מינוס 1. אוקיי? וזה כבר יהיה דיפולט, אני חושב. ולא עם 2, מינוס 1 ומינוס 1, אלא עם מספרים קצת שונים. מה ציירתי כאן? כאילו, בקונוטציה, איך אומרים? אסוציאציות חופשיות. מים, מולקולה של מים. אוקיי? מה זה? רואים את המולקולה של מים? H2O? H2O? עד כדי הסימנים והגדלים, גם הגדלים מאוד חונים. אבל רק בקונפיגורציה, איפה אמרת? טוב, אם יש שאלה, זה יביא אותנו לנושא הבא. אוקיי, אתה מקלקל כמו מלי. מה שקורה לנו אז בעצם כי לתתום הזה גם מתוך מתמטית זה שום הנחה על המדינה ומגולה. כן, אבל נגיד, אתה לוקח מולקולה, סביבה מסתובבים אלקטרונים, ויש לה את המטענים הנקודתיים של הגרעינים, וזה כבר לאט לאט כמו שהמולקולה יותר ויותר גדולה, ההתפלגות המטען הופכת להיות יותר ויותר שרירותית. אז באמת, אם אנחנו מדברים על שדה חשמלי של מולקולה, של 3 אטומים, צריך להתחיל לעשות כאלה פיתוחים כדי לדבר מה מומן בדיפול שלה, מה הקוואדרופול שלה. בסופו של דבר, זה יהיה בקשר עצום למה שנקרא, מישהו כאן לומד ביוכימיה, יש תמיד אנשים שמשלבים אפילו, אז האורביטלים. האורביטלים, כבר את המילה הזאת נתקלתם בה, נכון? כן? האורביטלים הם למעשה פיתוחים למולטיפוליות. יש להם פשוט מומנט דיפולי, מומנט מולטיפול הולך וגדל כמו שהם עולים באורביטל. יש איזה קשר לגמרי למקרה של המולקולה, כן. כן, לא זוכר את השם. איך? עידו. עידו. פשוט יותר אתם רואים כל החיבובים חוץ מהחיבובים מוגבים יוצאים. נכון? נכון מאוד. אני אחזור על השאלה. בהתפלגות מטען כדורית, אפילו לא כדורית, רדיאלית, עם סימטריה של כדור, כן, יכול להיות שלאורך הרדיוס היא הולכת ומשתנה. רחוק מאוד ממנה היא תמיד נראית לנו כמו נקודה. היא נראית לנו כמו נקודה לא בקירוב, היא נראית לנו נקודה ממש, נכון? מה שאומר שיהיה רק את האיבר הזה. הרי הרחוק גאוס הוא לא קירוב, רחוק גאוס הוא מדויק. טוב,
נשאלת השאלה, מה קורה כשלוקחים מים ושמים עליהם את הדרך השמלית, בצורך העניין נחצים אותם בין לוחות של קבל. לוקחים מים ושמים עליהם את הדרך השמלית. התשובה היא ששני דברים שונים מאוד, אבל עם אותה תוצאה יכולים לקרות. ואני עכשיו רוצה לדבר עליהם. אני לא... אולי אני אצייר ציורים קטנים, אבל לא אתן משהו גדול בציורים. קודם כל, בואו ניקח משהו יותר פשוט ממים. ניקח אטום בודד. את האטום הבודד אני אצייר כך. יש לו גרעין חיובי ואלקטרונים שהם שליליים, בואו נניח שהם מסודרים בצורה כדורית לגמרי מסביב. זה לא תמיד המצב. עכשיו, כבר הזכרנו כמה פעמים, ואני חושב שגם בתרגיל שקיבלתם, שלמעשה האלקטרון הוא לא עצם נקודתי, וזה קוונטים. למרות שהאלקטרון, אנחנו חושבים עליו בתור גוף נקודתי, עדיין, לפי התיאור של תורת הקוונטים, באטום האלקטרון מפולג אחיד מסביב ל... זה האורביטלים האלה בכימיה. מפולג אחיד מסביב לגרעין, כאשר לחלק מהאטומים זה פשוט נראה כמו כדור. ואז בפיתוח שלנו יש רק מונופול, רק מטען נקודתי. אין לנו איבר כזה, לא יהיה כבר שום איבר אחר, כמו השאלה של שהייתה של נועם. נועם? מה? הוא נועם? עידו. זה מחמאה שאני לא זוכר את השמות שלכם. זה מחמאה לכיתה, כי בדרך כלל אני בשלב הזה כבר מתחיל לזכור יותר. זה אומר שהמון אנשים שואלים שאלות. אני שואל את זה, זוכר את השמות של מי ששואלים. אז זה מטען בסימן מינוס. אוקיי, לזה אין דיפול. עכשיו מפעילים שדה חשמלי. עובד כאן ליד שדה חשמלי לצורך העניין, בטח אחיד בסקאלה של האטום. מה קורה למטענים בשדה החשמלי? פועל עליהם איזשהו כוח. אבל מה היחס הכוחות בין הכוח שפועל על הגרעין והכוח שפועל על האלקטרון? שווה, אבל הפוך. על הגרעין יעבוד איזשהו כוח כלפי מעלה, ועל העננה יעבוד איזשהו כוח כלפי מטה. מה שיגרום לאיזושהי תזוזה. אז בסדר ראשון אנחנו יכולים לצייר את זה כך. הנה, נצייר אותו קצת יותר למעלה. הנה הגרעין, עלה טיפ-טיפה למעלה. והעננה היא ירדה קצת למטה, עכשיו אני אגיד לכם, לא רק שהיא ירדה למטה, היא גם קצת מתעוותת בצורה של טיפה. קצת. היא קצת מתעוותת, היא זזה, קודם כל המרכז שלה זז כלפי מטה, והיא גם טיפ-טיפה התעוותה. אוקיי, קיבלנו עכשיו בעליל התפלגות מטען, בלי סימטריה כדורית, גם המרכזים שלהם לא חופפים, נניח שהיא לא הייתה מתאבטת. אם היא לא הייתה מתאבטת, היא הייתה כדור, ומבחוץ היא עדיין הייתה נראית לנו כמו מטען נקודתי. אם היא לא הייתה מתאבטת, מה היינו מקבלים כאן בפיתוח? איזה איברים היו תורמים לנו? אם היא לא הייתה מתאבטת? הראשון. מבחוץ, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים את זה עדיין בתור נקודה, ואת זה בתור נקודה שזזה. מלמטה. זה היה נראה רק כמו דיפול, אם היא לא הייתה מתאבטת. בגלל שהיא מתאבטת, זה נראה כמו דיפול, ועוד גם קו האיברים הלאה, בגלל העיוות. אבל מה שחשוב לנו זה שרגע לפני לא היה שום דבר מבחוץ, סך הכל המטען היה אפס, רגע אחרי פתאום הופיע לנו האיבר הזה של הדיפול. איבר שהוא שווה ערך פשוט למטען חיובי ושלילי. זה הסדר החשוב. זאת אומרת שלקחנו אטום, ולצורך העניין זה יהיה גם מולקולה, אבל כל אטום, שמנו אותו בשדה חשמלי, קיבלנו הפרדה. ממש, אתם יודעים, לא, אפילו אני לא אגיד מיקרונית, כי יכול להיות שאפילו היא נמדדת באנגסטרמים, או בפחות אפילו. הפרדה ממש ממש מזערית, אבל מה שחשוב זה, היא שברה את הסימטריה הכדורית, ומופיע לנו איבר של דיפול. איבר כזה, P שווה QD. אוקיי, אז זה שינוי אחד שקורה לחומר בתוך
שדה חשמלי. עכשיו שימו לב, החומר הזה, בהכרח אני רוצה שהוא יהיה מבודד. החומרים שאנחנו מדברים עליהם, עוד מעט נקרא להם חומרים דיאלקטריים, מי שרוצה לרשום את הכותרת לגבי הנושא. יש כיתוב חומרים דיאלקטריים. החומרים האלה הם בהכרח מבודדים. כי אם החומר היה מוליך, אז יכולים לקרות עוד דברים, אוקיי? מטען יכול להסכים ממש לנזות. אבל פה אני מניח שהמטען עדיין קשור לגרעין, הוא לא מתחיל לזרום, הוא לא יכול לנדוד בסקלות יותר גדולות מאשר הגודל של האטום. לכן אני מתרכז בחומרים מבודדים. וזאת התופעה הראשונה שיכולה להיות, העיוות הזה ביצירה של מומנט קטן דיפולי. אבל אל תשכחו, בסמ"ק של חומר יש בערך כמה אטומים? בסדר גודל של? מה הזכרנו את זה? מספר אבוגדרו שהוא 10 בחזקת 23 בימים קדימים. וזה רק בסמ"ק של מים. תיקחו חומרים יותר כבדים, זה כבר בטח יגיע ל-24 ויותר. זאת אומרת, מספר עצום. אז מצד אחד, האפקט הוא פצפון אמרתי. הוא נמדד בסקלות של הגודל של האטום, של אמסטרדם, סאב אמסטרדם. אבל מצד שני, יש לנו כמות עצומה של האטומים. ולכן אנחנו רואים אפקט. אוקיי. עידו. לא. שם מה שקורה זה ממש מכנית, אתה קורע אלקטרוני מהמבודד. מכנית, על ידי הסוודר, על פלסטיק, הוא ממשית אלקטרוני מכנית, ומאחר הוא מבודד, הם לא יכולים לחזור אחר כך לפלסטיק. אני מתכוון שאני מנסים עכשיו רק את הדבר האדום הזה, ואתה מתכוון בראש. את הדבר ה? את המגבלות השעון, ומנסים להדביק אותו לקיר. זה קורה בגלל אלקטרוסטטיקה, וזה קורה בגלל שהשקשוף ממש קורע מטען. זה לא הפרדת מטען. התהליך הזה הוא הפיך. תפסיקו להפעיל את השדה החשמלי, האטום יחזור מהמצב הזה למצב הזה. בבלון אתה גומר לשפשף, התהליך לא הפיך, כי קראת ממנו אלקטרונים, הוא צריך שעכשיו יזרימו עליו אלקטרונים חזרה כדי לטעון אותו. כדי לפרוק אותו. בקיר זה עניין של השראה כבר, של שדות נשים. זה קצת יותר מסובך, אבל יש לנו את כל הידע להסביר אותו. מה שקורה אז, אם אתה זוכר את ההדגמה מהשיעור הראשון, שהוא טען מקל, ואז קרב אותו לבלון, והבלון נמשך אליו, בלי שהוא נגע בו. זה היה מכוחות מושרים. זה מה שקורה עם קיר. עכשיו עם שערות. אוקיי. יש תופעה שנייה שקורית בחומרים, שעכשיו אתה מדבר רק על מולקולות ולא על אטומים. תופעה שנייה שהתוצאה שלה היא תוצאה דומה. רק בואו נסכם, מה היה לנו פה? היו לנו מלא, נצייר עכשיו את החומר מקרוסקופית כאילו, מלא אטומים שהם כולם נקודות עם מטען אפס, פשוט ציירתי הרבה נקודות, ואני יודע שסך הכל המטען הוא אפס, וגם סך הכל הכיתוב הוא אפס, של כל אחד מהאטומים האלה, וזה הפך להיות סט של אטומים של כל אחד, ועכשיו מצייר מלא חיצים קטנים. שכל אחד יש לו איזשהו מומנט דיפול לכל אחד מהאטומים. זה המצב שקרה בהפעלת השדה החשמלי, מכאן לכאן. עכשיו אני לוקח חומרים שהם כמו המים שהיו מצוירים שם קודם. מולקולות שבהן כבר יש הפרדה של מטען, שאין סימטריה כדורית. זה יקרה בעיקר במולקולות, כי למולקולות אין סימטריה כדורית. לדוגמה, מולקולת המים. אני שואל את עצמי, אוקיי, נגיד מולקולת מים, ציירנו, נראית ככה. מולקולת אחרות, תראו פשוט כמו קו, שפה יש אטום אחד, פה יש אטום שני. אני שם אותם, זורק אותם, ככה, כמו שהם. יותר מזה, אפילו אם אני לא זורק אותם, אנחנו משתמשים בחומר מהעתיד הלא רחוק, הטמפרטורה משמעה שהכל פשוט מתנדנד ורועד בכל הכיוונים. מה שיקרה זה שבאופן ממוצע, נצמד את כל המולקולות שלנו בתור חיצים כמו קודם, אבל באופן ממוצע הם יצביעו לכל הכיוונים. באופן ממוצע, סתם כך ניקח גז, ניקח נוזל, וגם מוצק, בגלל שיש לו טמפרטורה, מוצקים מסוימים,
ולקבל שהחומר מסודר באופן אקראי, זאת אומרת, לא מסודר. יש לכל מולקולה עכשיו מומנט דיפול בלי שדה חשמלי. מעצם הבנייה שלה היא בנויה בצורה לא סימטרית, ולכן יש לה מומנט דיפול חשמלי למולקולה. אבל סך הכל הן מסודרות בכיוונים אקראיים. עכשיו שוב, הן מאוד מאוד קטנות. אנחנו לוקחים איזשהו נפח קטן, שיש בו מספיק מולקולות. הנפח הקטן הזה יכול להיות, שוב, אם מולקולה הגודל שלה הוא כמה אנגסטרומים, מולקולות פשוטות, לא נדבר על DNA. מולקולות פשוטות, כמה אנגסטרומים, ניקח נפח של מיקרון מרובע. כבר יהיו בו, מיקרון מרובע, זה יהיה 10 ב-12 מולקולות. כן? מיליון מולקולות, רק במיקרון מרובע. סך הכל הפולריזציה של החומר הזה היא תהיה אפס, כי הם כולם, ברגע שאנחנו נמצאים מבחוץ ומספיק רחוק למיקרון המרובע הזה, וזה מאוד קל להיות מספיק רחוק ממיקרון מרובע, אנחנו רואים את כולם מתחברים, כל מומנטי הדיפול האלה מתחברים, כמו וקטורים, זה האינטגרל שנמצא שם, והאיבר הזה יתאפס בממוצע, כי יש פשוט מספיק כאלה. אמרתי לכם במספר עצום על מיקרון מרובע, זה יכול להיות אפילו פחות ממיקרון מרובע, עדיין עם מספרים גדולים. טוב. ודרך אגב, הן ממשיכות כולם לראות כל הזמן, בגלל טמפרטורה. אלה כן, הן באפס המוחלט. עכשיו, שוב נפליל שדה חשמלי. ובואו נשאל מה קורה לדיפול, והעתיד של הקורס ממש נפתור את זה בצורה מלאה, אבל אפשר אפילו עכשיו לעשות את זה. יש לנו פה דיפול, הנה הצד השלילי שלו והצד החיובי, ויש שדה חשמלי שפועל כלפי מעלה. הוקטור הזה זה פי, כי הוא לבן, ופועל שדה חשמלי. על הזנב השלילי שלו יפעל כוח, באיזה כיוון? מי חושב מעלה? מי חושב מטה? מי חושב מעלה? מי חושב מטה? יפה, מטה. יפעל כוח כלפי מטה. על הראש שלו החיובי יפעל כוח כלפי מעלה. סך הכוחות הפועלים עליו הוא אפס, כי שני המטענים שווים בגודלם והכוחות בדיוק הפוכים בכיוונם. סך הכוחות הפועל הוא אפס, אבל מה לא יהיה אפס? מה כן יפעל עליו? מומנט. מומנט, אתם רואים? והמומנט הזה, מה הוא מנסה לעשות? מה השליפה שלו? איפה מינימום מהאנרגיה בלי לחשב אותה? שהוא ישר? הוא ינסה ליישר את המולקולה. המטרה של השדה תהיה להביא את המולקולה שתהיה בכיוונו. מה שיקרה זה, עדיין תהיה לנו אקראיות, עדיין תהיה טמפרטורה, אבל באופן ממוצע, ואני אנסה לתאר את זה באיזושהי צורה כזאת, אולי קצת מגזמת, המסר הבא, ציירתי חיצים שבאופן כללי כמעט כולם מכוונים בכיוון מעלה. כך שהממוצע של הסיכום של כולם ייתן איזשהו רכיב שהוא בדיוק בכיוון השדה. הצלחתי להעביר את זה בציור, אתם רואים? לא ציירתי אף אחד מטה, מקסימום ציירתי אחד ימינה, רואים? ניסיתי כאן להעביר איזשהו מסר של... הם עדיין יהיו מבולבלים, מקוונים בכל מיני כיוונים, אבל תהיה להם נטייה כלפי מעלה. מה שאומר שבממוצע, אני יכול עכשיו לדבר על הפולריזציה של כל מולקולה, בממוצע, אם מקודם הממוצע למולקולה היה אפס, כן? אם סיכמתי על הרבה וחילקתי במספר המולקולות כדי לדעת מה הממוצע למולקולה, מקודם הממוצע למולקולה היה אפס, עכשיו הממוצע למולקולה הוא מספר קטן. לא כל המולקולות מכוונות מעלה, ולכן הממוצע למולקולה הוא לא פי של מולקולה המלא, אבל יש איזושהי סטייה מהאפס שהיא בכיוון השדה. שימו לב, בשני המקרים האלה מה שקיבלנו זה חומר שהאלמנטים שלו, אם בממוצע ואם פר אחד-אחד, אבל זה לא חשוב, מכוונים בכיוון השדה. פולריזציה של החומר, וזה אנחנו קוראים פולריזציה של החומר, מומנטי דיפול ממוצעים בכיוון השדה שנוצרו כתוצאה מהפעלת שדה חשמלית. וזה הנושא שבה אנחנו רוצים לדבר. בתוצאות של האפקט הזה. ודבר ראשון, אנחנו רוצים להסביר את הניסוי עם המים, עם המים שנכנסו לתוך הקבל. זה 3 דקות, נתחיל לצייר את הסנריו ונמשיך לדון בו אחרי ה... אוקיי.
אז אני מצייר בדיוק את המצב של המים ממקודם. היו לנו יותר מדי בטאטל, צריכים לראות מהצד עצמי? תציעו. שני לוחות קבל, קבל לוחות. כל ההנחות שהשטח גדול ביחס למרחק, כל טוב ויפה. אנחנו מחברים למקור מתח את שני הלוחות ויוצרים הפרשי מתחים, הפרש פוטנציאלי, בין הלוחות. כאן יהיה פלוס פאי וכאן יהיה מינוס פאי. המשמעות של הפלוס פאי והמינוס פאי זה שטענו את הקבל ואת הנוסחות של טעינת קבל יש לנו במחברת. פלוס פאי זה אומר גם שיש כאן פלוס קיו ומינוס פאי זה אומר שיש מינוס קיו על הלוח התחתון. טענו את הלוחות, אנחנו יודעים לחשב את השדה, יש לנו כאן את המרחק בין הלוחות, הוא ידי כרגיל, אני לא יודע, אני אפילו לא אכתוב את זה. הכל כרגיל, שטח הלוחות A, טוב. המקום שלנו עדיין מחובר, הקבל שלנו עדיין מחובר למקור המתח. ועכשיו אנחנו עושים את התרגיל הזה שעשינו בהדגמה. מכניסים פנימה מים. אז המים יהיו ירוקים, כי אני שומע את הכחול למטענים חיוביים. נכנסנו פה בלוק של מים, אבל מים בתור משל, כן? כי ראיתם מים מקודם. אלה המים שנכנסנו פנימה. המים האלה עכשיו במקרה הזה, דרך שני האפקטים שהסברנו, אבל זה לא משנה, כי שני האפקטים יש להם את אותה תוצאה שנוצר אפקט דיפול בכיוון השדה. המים האלה מקבלים מומנטי דיפול באופן מקומי, כל מולקולה ומולקולה הופכת להיות מומנט דיפול קטן, אם בממוצע ואם כי גם המומנט שלה יכול לגדול בגלל השדה החשמלי. ושני האפקטים יקרו כאן. מה יהיה כיוון מומנטי הדיפול של המים בסיטואציה הזאת בהצבעה? מה לא אמרת בהצבעה? מצביעה או חושבת? כן, שם. אליסף. אליסף. מטה. אתם רואים כל יום מישהו חדש שיות שלו. איך אפשר ללמוד חשוב אותו? בכיוון? מטה. יפה מאוד. למה? כי החיובי מצב חיובי. קצת טוב. נכון, ומה כיוון השדה כאן בסיטואציה שציירתי? למטה. למטה. ואמרנו שהפולריזציה, אני מתחיל פה להשתמש במילה פולריזציה, אבל לא צריך להתאפק עוד רגע. מומנטי הדיפול מתקבלים בכיוון השדה החשמלי. השדה החשמלי כאן, צהוב, השדה חשמלי, הוא בכיוון מטה, ולכן מומנטי הדיפול, הנה, הם יהיו בכיוון מטה. זה הצד החיובי, וזה הצד השלילי. של כל מולקולה. הם יהיו גם בכיוון מטה, כי אמרנו שהחץ הולך מהשלילי לחיובי, כמו שצויר במקום. אם אני אצא לכם חץ, אתם פשוט, כמו שתראו אותו. אז החץ כמו שהליפול הוא בכיוון מטה? כן, כי זה מתכוון בכיוון השדה, והשדה ברגע שציירתי אותו הוא בכיוון מטה, נכון? יוצא, תסתכל, אייל, יוצא מהמטענים החיוביים ונגמר במטענים השליליים. יש הרבה דרכים להיזכר בזה. איך שאני אסף את זה, עשה את זה, פשוט חשב מה כיוון הכוחות, כחוב חשב, כלומר, נדחה מהזה. טוב, זאת הסיטואציה, ואחרי ההפסקה נטפל בה, אני מבקש בשתי דקות לאחד לשבת. אל תדאגו, זה לא יהיה תחילת השיעור. בשתי דקות לאחד לשבת.